לחיים מזל טוב שמנחם מנדל הקטן גדול יהיה כשמוכנו נקרא השם הרבי והרבי נקרא השם אתם הצדק גדול שמנחם שבת צמח, צמח שמו מתחתיו יצמח שם שמלך המשיח, מנחם שמו של הרבי שם אתם הצדק ואתם הצדק הוא השם רבי נחמן מויטבסק שעלה לארץ עם כמה מאות יהודים עלייה הכי רצינית לארץ ישראל בתקופה החדשה מה שנקרא הציונות האמיתית זה המנחם מנדל הראשון שעל שמו נקרא אתם הצדק והשמו הרבי שעל שמו הרך הנולד זה חסידי מנחם מנדל מויטבסק הוא נקרא מרא דרדי ישראל כמו שרשב"י נקרא מרא דרדי ישראל אז ככה הפרי הארץ, הספר שלו זה פרי הארץ מרא דרדי ישראל אחריו, מי שבא אחריו לא מיד, אבל דור אחרי זה על ההילולה של היום שמצווה להזכיר אותו, היום יש את ההילולה של אחד מגדולי צדיקי החסידות זה הבת עין, הבריץ' הרוב אברום דוב מהבריץ' שבא לגור בצווה עתיר הקודש היום י' ב' בכסלו זה ההילולה שלו הספר שלו מאוד חשוב, היו הרבה צדיקים שלא ממש לא שר הספר הזה מעל שולחנם הספר בת עין המכנה משותף בין הפרי הארץ לבין הבת עין ושניהם מדברים כמעט כל תורה, כל תורה על מידת השפלות בנפש בחב"ד יותר שומעים את המילה ביטול, אם כן שגם אפשר בקלות למצוא את המילה שפלות, אבל היצור הרבן מויטבסקר והבת עין, הבעיקר זה שפלות והכנעה כמעט כל תורה. זאת אומרת שבמידה הזו של השפלות קונים את ארץ ישראל. יש כאלה שטועים וחושבים שאחד שבשפלות הוא לא שמח, בדיוק ההפך. כתוב שמישהו בשפלות אמיתית זה מכל השמחה. תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. רמי דוד הוא אומר, כי ממך הכל מידך נתנו לך. אני כלום ולא עשיתי כלום, ואדם לא מחזיק טובה לעצמו, הכל זה אשר, והצדיק, ואמר כולם צדיקים. ועולם ישוע הארץ הוא שמחו צדיקים בשם, הוא שמח בשם שנמצא איתו. זו העבודה של ארץ ישראל, שמחה בשם מתוך זה, מתוך הכנעה ושפלות מורה של האדם. עכשיו, גם בפרשתנו, פרשת וישלח, והיום אנחנו שלישי של וישלח. אמור הזקן הרבי הראשון בחב"ד אמר שצריכים לחיות עם הזמן, עם פרשת שבוע, כל יום ויום. הפרשה מתחלקת שבעה קרואים. וכל יום שייך למה שמתרחש בחיים הפרטיים של כל אחד מאיתנו, צריך לקשר את זה למה שכתוב בתורה באותו יום. והיום זה אחרי המאבק של יעקב אבינו עם שרו של עשיו, כמו שכתוב, קראנו אתמול בתורה, ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר. אחרי המאבק, ואחרי שיעקב מנצח גם מכריח את המלאך לתת לו שם, לקרוא לו שם, הוא אומר לו ישראל, ואחר כך מתחילה הפרשה של היום, וכתוב, ויקרא יעקב, שם המקום פניאל, כי ראיתי אלוקים פנים אל פנים ותנצל נפשי.
אחר כך הפסוק הבא הוא ויזרח לו השמש, שהשם הוציא את השמש לפני הזמן כדי לרפות את מה שצולע יריחו. כאשר עבר את פנואל, בפסוק הראשון כתוב פניאל, בפסוק השני כתוב כאשר עבר את פנואל, פנואל, והוא צולע על יריחו. אלה שני הפסוקים הראשונים של הקריאה של היום. שואל הבתיים, התרגום מונקולס מתרגם, כי ראיתי אלוקים פנים אל פנים, כי רזיתי מלאך הדוויה, הפין באפין. האלוקים כאן, הוא מתרגם את זה מלאך של השם, מלאך השם. וסתם שם השם בכלל, זה תופעה ידועה וחשובה של התרגום מונקולוס, שרוב השמות האלוקים בתורה שהאלוקים זה מידת הדין, הוא מתרגם אותם השם, הוויה, מידת הרחמית. דווקא התרגום שבחינת אחוריים הייתי חושב בדיוק ההפך, הוא לוקח מידת הדין אלוקים ומתרגם את זה השם, הוויה. גם כאן, כי ראיתי אלוקים, מי זה אלוקים? הפיל שעשה השר של עשיו. תנצל נפשי. יש בתנ"ך הרבה פעמים שלראות פנים זה לעשות מלחמה. לראות פנים של מישהו, להילחם איתו, להיכנס לקרב איתו, עימות איתו. כי ראיתי אלוקים פנים אל פנים, ותנצל נפשי, כך זה משמע כאן. אבל שוב, התרגום אומר שזה הכל משהו בקדושה, שאני חזיתי, ראיתי מלאך של השם. אז הוא שואל שאם זה מלאך של השם, והשם זה שם הרחמים, אז מה זה ותנצל נפשי? אז צריך להינצל ממלאך של השם? כך הוא פותח את התורה, את הקושה שלו. הוא מיד מגיע למידה העיקרית, מידת השפלות. מה שהצדיק צריך כל הזמן להחזיק את עצמו בהכנעה ושפלות. המידה הכי גרועה שפוגמת ומבטלת כל עבודת השם זה הגסות. מי שיש לו גסות רוח במדרגה של עצמו. את הדבר הזה זה שייך לכל החסידות. למשל ספר התני, שהתורה שבכתב של חסידות בכלל וחסידות חב"ד בפרט, החסידים היו אומרים שאם לסכם את כל הספר הזה במילה אחת, משפט אחד, זיינית כנער ביידיש, אל תהיה רמאי, מה זה להיות רמאי, אל תחשוב שאתה צדיק. אם כל העולם כולו אומרים לך צדיק אתה, וגם אתה נדמה לך שאתה צדיק, אהיה בעיניך כולה שכך הספר פותח. זה בעצם המסר של כל הספר, לא להטות את עצמך, שזה להחזיק בשפלות, בהכנעה. שם בתורה הזאת, הבתיים, מדבר על העמידה הכי גרועה שיש, שזה גסות. לעומת זה הוא אומר שצריך להיות בהכנעה ובושה לפני השם יתברך. זה מאוד מעניין, הוא אוהב גמטיות הבתיים, הוא עושה הרבה גמטיות. וכאן הוא משתמש בביטוי שיכול להיות שהוא לומד את זה, אבל הוא לא כותב את זה בפירוש. אצלו מעשה עשה אלוקים, אלא גסות, שבדיוק הביטוי שמשתמש בו, הכנעה ובושה. ששוב, את זה לעומת זה, ההפך מהגסות זה אחד שכל הזמן בפני השם יתברך, ובהכנעה ובושה. יש בושה לא טובה, יש בושה טובה. כאן מדובר כמובן על בושה טובה. הדרגה הכי גבוהה שירת השם זה ירי בושת, ראשית אותיות ירי בושת. עכשיו, הכנעה ובושה שזה בדיוק גסות, אצלו הוא מצא עשה אלוקים. הוא שואל ככה, אם מישהו לא צדיק גמור,
אפשר לומר שזה הבינוני של התניה. אז קל לו יחסית להיות בהכנעה, בגלל שהוא רק עושה חשבון נפש פשוט, ידע אינש בנפשי, יודע שהוא מלא פגמים, מלא תאוות, קצת אמיתי עם עצמו, זה לא בעיה לו קשה בכלל שהוא יחזיק את עצמו בשבילות, בהכנעה. רק מסתכל בריאי. אבל מה לגבי צדיק כמו יעקב אבינו? אנו מביא גרמטיה שיעקב אבינו שווה יעקב, השם יעקב, שבע פעמים הוויה. סימן שהוא תיקן בשלמות כל שבע מידות שלו. אז מה ההכנעה שלו? איך הוא מחזיק את עצמו בהכנעה שהוא באמת, הרי הוא לא מרמה את עצמו גם בכיוון השני. אני לא חושב שהוא פושע אם הוא צדיק. אז מה ההכנעה שלו? אז הוא אומר שההכנעה שלו זה בעצם זה חלק מהתפילה. בדקת יוצר, הברכה הראשונה שאומרים לפני קריאת שמע, נתאר את עבודת המלאכים. משום מה צריך לדבר למלאכים, אז מעניין אותנו מלאכים. הקיצור של מלאכים, זה מעניין אותי רק כדי להשוות ביני לבינם בעבודה. המלאך הוא ודאי לא חוטא, אין לו יתר הרע. והוא עומד מאז, אם זה מלאכים שעומדים קיימים מהשש מבראשית, באימה, ובירה עם זה מחנה גבריאל, ובאהבה רבה עם זה מחנה מיכאל, בתחתית, יחסית לעבודה שלי, לפורקנה דרכיבותה, שלי, האהבה שמחנה מיכאל זה אינסוף. אז אם אני מתבונן איפה הוא, איפה עבודת השם של המלאכים, מלאכי רון, ואיפה עבודת השם שלי, אז כמו שאומרים, נעשה לי שחור בעיניי. וזו המלאכה של הצדיק הזה, כך כותב. לכן, בתפילות שלנו יום-יום, אנחנו מספרים, מדברים על המלאכים, בשביל זה. אתם אומרים, קדוש קדוש קדוש, איפה אני עומד? רק הוא ממשיך ואומר, אבל אם אחד ככה מתפטר בגלל שהוא רואה ש... כל אחד יכול להסתכל על צדיק, גם לקבל שחור בעיניי, איפה אני ואיפה הוא. אבל כאן זה צדיק גמור, אז מי זה איפה הוא? זה איפה המלאכים האלה, איפה אני. אז מזה הוא אומר שיכול להיות עוד בעיה, עוד תרגיל של הבעל דובר. להפיל את האדם בכפיתות, שיות שכל העבודה שלי זה בעצם זה לא שווה שום דבר, אם אני מתקר להם מי שלמעלה ממני. אז אני יכול מזה לעבור לאיזו עצלות וכפיתות בעבודה. מתוך זה שאני חושב שכל מה שאני צדיק כמוה זה לא שווה שום דבר. אז מה עושים נגד התרגיל הזה של הבדל? זאת אומרת שנגד זה צריך להתבונן ברחמי שמיים, ברחמים של הקדוש ברוך הוא. יש לי רחמים אין סוף, וכתוב בזוהר הקדוש שלנו בלעת העולם בכלל, יש הרבה טעמים למה השם בלעת העולם. ואחד מהם זה כדי דיית קרי רחום, כדי דיית קרי חנון. בלעת העולם בשביל לגלות את יוד למידות הרחמים שלו, שידעו ויכירו שאף על פי שאני מעין באת, כתוב בפרקי אבות, מטיפה סרוחה וכולו, לאן אתה הולך. עם כל השפלות, מאוד מאוד הווי שבר רוח שתקוות אנוש רימה. עם כל זה, הקדוש ברוך הוא רחם עליי רחמים אין סוף. והוא ברא אותי מתוך הטיפה הסרוחה, הוא ברא אותי רק בשביל זה שאני אכיר ברחמים שלו. אם מתבוננים בהתבוננות הזאת באמת, כך הוא אומר, אז פתאום האדם מתמלא שמחה ומתמלא חיות וזריזות ומהירות בעבודת השם, שבזה הוא מנצח את היצר הרע הזה
שרוצה להפיל אותו בכבדות. אז אם כן, מי שלומד את התורה הזאת, יש שלושה שלבים. לדשון הבעל שם זה נקרא חשמלמל. יש התבוננות פשוטה של הכנעה, נקרא לזה הכנעה שבהכנעה. שידה אינש בנעשי, כאילו, 99% מהאנשים, אני מתבונן ביצי, לא חסר לי פגמים. קל מאוד למצוא את כל החסרונות שלי. זה ההכנעה כפשוטה. יש גם ההכנעה שבאה מתוך הבדלה. חשמל מה זאת אומרת ההכנעה, הבדלה, המתקה, כאן מדברים הכל מתוך מידת ההכנעה. ההכנעה שבאה מתוך הבדלה זו ההתבוננות שהוא אומר להתבונן במנח הדוואי. זאת אומרת, מה הוא שאל? הוא שאל איך אחרי שהוא רואה מלאך השם, ראיתי אלוקים פנים הפנים, בשביל מה צריך להינצל נפשי? זאת אומרת שהידי שאני מתבונן במלאך השם ותינצל נפשי משמץ גאווה. זה ותינצל נפשי. לא שהוא נלחם איתי והוא מרביץ לי. הוא באמת מרביץ לי ברוחניות. מה זה מרביץ לי? שהוא רוצה להפיל אותי בגסות, גסות רוח, לקבל סיפוק מעצמי, להיות מבסוט מעצמי. ואם אני מתבונן במהלך הדוויה, ותינצל נפשי ממנו. עכשיו זה הכנעה בדרך הבדלה, בגלל שאני מתבונן ומשווה ביני לבין מהלך הדוויה. אבל שוב, מזה האדם יכול ליפול בעצלות, שזו ההיצעה הבאה של, של הבא דובר. אז מה צריך נגד זה? להתבונן ברחמי שמיים. שאני אמנם טיפה סלוחה, ואני לא מתקרב לעבודת השם באמת, כמו המלאכים. אף על פי כן, השם רוצה את זה וברא אותי בשביל זה שאני אכיר ברחמים שלו, שמרחם על הטיפה הסוכה הזאת. וזה כבר המתקה שבהכנעה. אז כל זה הוא כותב בתוך, בתוך זה. מה זה? והוא צולע על יריחו. מה השר שלי? בסוף הוא נגע בכף יריחו ועשה אותו צולע. מה זה צולע? מתעצל בעבודת השם. זה השלב האחרון שהסברנו. הוא משווה את עצמו למלאך, הוא גורניש לברט, הוא לא שווה שום דבר. לכן הוא יכול ליפול קצת בעצלות, בכבדות, להיות צולע. אז כנגד זה, ויזרח לו השמש כאשר עבר את פנואל והוא צולע יריחו בשביל לרפות את ההוא צולע יריחו. מה זה השמש? שמש הווי זה הגילוי של י' מידות הרחמים. עד כאן זה התורה. שלושה שלבים של ההכנעה כנגד חשממה, כנגד ההכנעה, הבדלה, המתקה, שבהכנעה. רק נוסיף עוד ימד שלא כותב. יש כמה דברים מופלאים, אבל אחד הוא שכל שני הפסוקים האלה ביחד. שוב, הפסוק הראשון הוא ויקרא יעקב שם המקום פניאל כי ראיתי אלוקים פנים אל פנים ותינצל נפשי. אחר כך הפסוק הבא ויזרח לו השמש כאשר עבר את פנואל והוא צולע על יריחו. עושים חשבון של שני הפסוקים האלה ביחד, יוצא כפולה של 13. מה שיש כאן איזה רמז ליהוד גיר, מה שאומר שתכלית הגילוי והתיקון של ההוא צולע זה הגילוי שיהוד גיר מידות הרחמים. אז זה משתקף כאן בגרמטיה של הפסוק. יעשה יהוד גיר פעמים דעת. שני הפסוקים ביחד. 13 פעמים דעת. אנחנו פה בשביל לדעת השם. כמו שאומר, בשביל לדעת את הרחמים של השם. השם ברא את העולם ואותנו כדי להכיר שהוא רחום, כדי לדעת שהוא רחום. יודעים מילות הרחמים בקבלה זה כתר.
ותחת הכתר יש את ספירת הדעת, וכאשר אתה מונה את הכתר, אתה לא מונה את הדעת. מונים את הדעת, לא מונים את הכתר, בגלל שבעצם במהיינו האס. שהכתר זה העם מודע, וכאשר זה מופיע בתוך המודע של הנפש, הכתר גובה, שזה י' מידות הרחם, זה הופך להיות דעת. והדעת זה השורת של יעקב, יעקב הוא התפארת מסור, זה גם רחם ממידת הרחמים, במידות של הלב, זה יעקב. והדעת, היא נשמת התפארת, הדעת של כללות נשמות אב יסוד, זה משה רבינו. כתוב משה מלגב, יעקב מלבב. יעקב הוא הנשמה, יעקב הוא הגוף שלו, כביכול. אני חושב שזה גמרתי יפהפייה ששני הפסוקים ביחד שווה בדיוק י' ג' פעמים דעת, דעת השם. שאני קשר אצל המנחם מנדל שלנו, שמנחם מנדל יכיר את השם בכלל, יכיר את י' ג' את הרחמים של הקודש ברוך הוא, ימשיך דעת, אז אנחנו בעלי דעת, יש הרבה שלבים של דעת, יש דעת שילד נעשה בר מצווה, אז יקבל דעת, עד אז לא היה לו דעת. עוד יותר שמתחתן הוא מקבל דעת, בגלל שמתחתן זה נקרא ואדם ידע את חווה אשתו. דעת זה התקשרות והתחברות, אבל כנראה שהשורש של הדעת, היכולת להתקשר ומקבלים איזה ברית מילה, זה כוונה חשוב גם למוהר, גם לאבא וגם לכולנו, שהדעת לא צריך לחכות עד במצווה. זה באמת בשלבים. אבל היום זה יום שמתחיל, הקריאה בתורה זה מתחיל עם 13 פעמים דעת. לדעת להכיר את 13 מידות הרחמים של השם, וכך עם כל השפלות שלי, עם כל ההכנעה שלי והבושה שלי להיות זוויר, יש ביטוי של רב השם זה זריזות במתינות להיות שמח, שמח מאוד וזריז בעבודת השם, ואף פעם לא ליפול ברוח. אם אנחנו רוצים משיח, ששום דבר בעולם לא ייאש אותנו, אין שום יוש בעולם כלל. עכשיו אמיר היה בכינוס השלוחים, עת הרב. אז הוא אומר שהוא חזר עם רגשות מעורבים. יש גם דברים טובים שרואים שם, יש גם דברים שקצת נראים לא מושלמים 100% שם, אבל לא מתייאשים. לא מתייאשים מעם ישראל, לא מתייאשים מארץ ישראל. אמרנו שמנחם מנדל הראשון הוא הציוני הראשון. אפילו מהציונות לא מתייאשים. הקודש ברוך הוא מרחם, וצריך לדעת את הרחמים של הקודש ברוך הוא. וזה מה שעמיחי עושה, זה גם כל הילדים שלו, וגם מנחם מנדל, שנקרא השם המשיח, יעשה את לחיים לחיים, שבשורות טובות, שנזכה לגאולה אמיתית והשלמה על ידי מלך המשיח, לחיים לחיים.